אנחנו אומרים שלום דוקטור אליעזר פאפו. שלום רב. סגן מנהל מרכז משה דוד גאון לתרבות הלדינו באוניברסיטת בן גוריון, וצריך לומר שיצחק נבון דיבר לדינו, והיה יושב ראש רשות הלדינו, זו רשות שקמה ב-1996 מתוך תפיסה שצריך לשמר את השפה הזאת וצריך לעשות לה כבוד. נדמה שזה היה הרבה אחרי שהוא כתב את המחזמר בוסתן ספרדי. ספר על ההיכרות שלך איתו. אז האמת שהכרנו דרך השיתוף פעולה ברשות הלאומית לתרבות הלדינו, ובזמנו כתבתי איזה רומן בלדינו, ואז הם תמכו בי וכך הכרנו והמשכנו. כן. דיברת איתו בלדינו כשנפגשתם? כאילו איך התנהלו השיחות? זה דווקא מעניין אותי. חלק בלדינו, כן? חלק בעברית, התכלס בעברית, והפתגמים והביטויים והניבים בלדינו. כן, נצרף אלינו גם את חיים כהן. שלום לך. שלום. חבר קרוב של יצחק נבון, יושב ראש המרכז העולמי למורשת יהדות צפון אפריקה, וצריך לומר שאיש מפלגת העבודה הרבה מאוד שנים, נכון. ואתה, מאיזה שנה אתה מכיר את יצחק נבון? הייתה לי זכות להכיר אותו במהפך של שנת 77. עוד הייתי ילד. והוא היה אולי המנהיג היחיד שעז לבוא לאחר התבוסה ולעודד את החברים אחרי המהפך שחל, ומאז למעשה נקשרה דרכנו. עבדתם גם במשותף או ש... סליחה? אני יודעת שהיה לכם פרלמנט משותף בשנים האחרונות. היה לנו לא רק פרלמנט משותף, דיברת על המרכז העולמי למורשת יהדות צפון אפריקה, שהוא היה נשיא הכבוד שלו מיום שהקמנו אותו, והייתה לנו זכות להיות המארחים של האירוע הציבורי האחרון שלו. את השקת הספר, כל הדרך. שזה הביוגרפיה. הנה, זה צילום של המרכז העולמי, כן. בפתח. שזו הביוגרפיה שהוא כתב. הביוגרפיה, והבאנו אותו למעשה על כיסא גלגלים, שלא היו מוכנים לוותר, הודות לארז ולמירי. למעשה זה הפך להיות מעין אירוע פרידה של מרבית החברים שהגיעו מכל הארץ. מתי זה היה? לפני כמה זמן? זה היה לפני כ3 חודשים, כן, ואני לא טועה. לפני לא הרבה זמן. ספר על המפגשים שלכם. יצחק נבון, צריך להתחיל להתרגל למושג שהיה. מרגע שפרש מהחיים הפוליטיים שלו, חשבנו שזה עיתוי טוב לצרף אותו לפרלמנט הירושלמי. יש פרלמנט ירושלמי שנפגש אחת לשבוע בימי שישי, ירח למעשה את כל המי ומי, אבל את יצחק נבון הזמנו אותו כאורח, מצא חן בעיניו, ומאותו יום התברכנו בהשתתפות שלו, שהוא הקפיד עליה. זה לא מובן מאליו שנשיא לשעבר משתתף בפרלמנט, נכון. מה, בבית קפה ירושלמי? אבל לא. זה במסעדה, אנחנו עושים את זה על ארוחת צהריים. אוקיי. אני מאוד שמח לראות שאת התמונות שם ברקע זה בדיוק האירוע שלו. הפרלמנט הירושלמי הוא למעשה מי שמנהל את המדינה. אנחנו נפגשים כל יום שישי בין 1-4, אוכלים ארוחת צהריים, דמויות מאוד מאוד מעניינות, ולראות את יצחק נבון איתנו, שזו הייתה פשוט מתנה שזכיתי גם כל יום שישי להגיע אליו הביתה, לשבת איתו חצי שעה ולהביא אותו לפרלמנט. למעט אירועים שהיו מחוץ לעיר, הוא לא ויתר אף לא פעם אחת על הישיבות של הפרלמנט. ושם יכולנו להכיר את האיש שכולם היום מדברים, ששמעו, שידעו, חיינו את האיש הזה. לי הייתה זכות להיות אחד מאלה שדחפו אותו עם הספר שלו, והוצאנו ממנו התחייבות שאת ההשקה הוא יעשה במרכז העולמי. והוא חב את זה למעשה לסבא שלו, שהיה מאחד הרבנים הגדולים של יהדות מרוקו, והוא אמר שהוא התנגד בתוקף להיות נשיא כבוד באיזשהו מקום, כי הוא אמר שנשיא כבוד, בקושי יש כבוד במושגים שלו, אבל להיות נשיא כבוד של המרכז העולמי, הוא ראה בזה נושא שהיה ראוי להיות בו, וזכינו לשבת איתו למעשה כל יום שישי כשעתיים וחצי, וליהנות מהאיש ומכל התכונות שהיום מדברים בו. שהוא היה איש רעים להתרועע, הוא ידע לספר סיפור, הוא אהב... הוא ידע לספר סיפור. האיש היה איש ספר, כמו שאנחנו יודעים, אבל כשאני אומר איש ספר, הוא היה גם איש שהיה קרוב מאוד לתנ"ך. וכל סיום של פרלמנט כזה, העבירו את פרשת השבוע. וכולם ידעו שנבון מקשיב, והוא מכיר בעל פה.
פרשות רבות בתוך הפסוקים האלה, והוא ידע להעיר, והוסיף משלו באופן כזה שקודם כל התגאינו. התגאינו שהוא יושב איתנו, והדבר הכי מעניין, דיברו על זה היום ככה, רק נגעו בזה, כל מי שעבר בסביבה, אם היה איזשהו אירוע שם או איזה אירוע של בר מצווה או בת מצווה, ובאו וביקשו להצלם איתו. תופעה שלעיתים מרגיזה חלק מהפוליטיקאים, אם היא עוברת המידה. הוא שמר על סבלנות והיה קשוב לכל אחד וחיבק כל אחד ודיבר עם כל אחד. סבלנות שאני לא יודע מאיפה מביאים אותה. סבלנות של ירושלמים אולי, אני יודעת. של מה? של ירושלמים, של אנשי ירושלים של פעם. אז אני רוצה רק לדבר על הלדינו ועל בוסתן ספרדי. בוסתן ספרדי זה מחזה שהוא כתב בסוף שנות ה-60, או באמצע שנות ה-60, משהו כזה. זה עלה נדמה לי ב-68 או ב-69. לפני שאתה נולדת, נכון? נכון. ובכל זאת, זה עד היום, ההצגה הזאת משחקת בהבימה, ראיתי באיזשהו מקום שיותר מ-2,000 פעמים היא עלתה. כלומר, יש לה עדיין קהל שצמא לרומנסות האלה, לשירים האלה, שהם שירי קודש ושירי חול, ושפה שהיא כמעט נכחדה מן העולם. מה סוד הקסם? באינטואיציה כמעט נבואית שהייתה לו, הוא הרגיש כבר אז שהציבור כן רוצה להתחבר לשורשים הגלותיים וגם לשורשים שקדמו למדינת ישראל פה בארץ ישראל. למרות שהוא היה המזכיר האישי של בן גוריון, ולמרות שהמדיניות הרשמית באותם הימים הייתה לא ליידיש, לא ללדינו, נכון. לא לערבית יהודית, הנה בא מישהו מצמרת העשייה הציונית ועושה מעשה כמעט חתרני. הוא כותב מחזמר שהוא כולו ירושלים של לפני הקמת המדינה, בעיקר על חגיגת הספרדיות הירושלמית. לא מתנצלת, לא מתווכחת, לא מתקרבנת, אלא משהו שהוא נורא נורא שמח ומאוד גם מעביר ביקורת. גם מעביר וגם ביקורת. וגם ביקורתי, נכון. גם ביקורתי, והביקורת הזאת בגינה עומדת עד עצם היום הזה. יש שם אפיזודה נורא מעניינת של, עכשיו כמובן היא הגזמה מוגזמת, אבל אנחנו יודעים בדיוק שמישהו חותר לכיוון מסוים, זה בגלל שהחברה חותרת לכיוון אחר, אז הוא רוצה למשוך לכיוון כן. שלו. אז יש שם את הדמות של זוהרה. עכשיו זוהרה היא זונה. הרב הספרדי של ירושלים שולח אל זוהרה ואומר, קודם כל הוא שולח אליה שמש, השמש דופק בדלת, עכשיו אנחנו מצפים מאישה זונה שהיא תקלל, לא, היא דואגת לשלומו של הרב, והיא דואגת לשמו הטוב, והיא אומרת, מה פתאום, בשעה כזאת שאני אלך לרב, אז הוא אומר לה, אני לא יודע, הרב ביקש, היא מגיעה לרב, והרב אומר לה, את היחידה פה שסתתה מדרכי האימהות הקדושות, אז אם את כבר חייבת, אנחנו נבקש ממך לרדת לתל אביב. ואז היא אומרת, איך אני אלך? הוא אומר לה, אני גוזר עלייך, היא יורדת לתל אביב, ממשיכה להתעסק במקצוע, ואחרי זמן מה היא נפטרת, היא נפטרת, ואחיה מביאים אותה בחזרה לירושלים. עכשיו, ירושלים, אז כמו היום, כן, מתקשה לאכול אותה, במרכאות כפולות. ואז יוצא הרב, שוב, הרב הספרדי הראשי של ירושלים, הוא יוצא אחרי הארון שלה, והוא אומר, כל גבר שלא חשק בה, פטור מלבוא ללוויה. וכל אישה שלא הייתה מקנה בה, פטורה מלבוא ללוויה. ואז כמובן כל ירושלים יוצאת ללוויה, ומעל הקבר הפתוח, הוא אומר לה, אשרך שקנית את עולמך ברגע אחד. עכשיו זה בדיוק מה שנבון רצה להגיד על הדת, כן? שהמסורת הספרדית הירושלמית, כפי שהוא הכיר אותה, הייתה מסורת מקרבת, ומסורת שרואה בכל אדם אדם, ואין אדם שאין לו שעה, והנה הרב מתעלם מכל שעותיה, למעט שעה אחת, שירדה מירושלים. עכשיו יש פה כל מיני סתירות פנימיות, לא משנה, אבל הייתה פה אמירה חברתית מאוד מעניינת לאותה העת. כן, ותשמע, יצחק נבון, כשהוא ייסד יותר נכון את המרכז לתרבות הלדינו, זה באמת מה שהציל במרכאות או לא במרכאות את השפה? זה החזיר את השיח על השפה למרכז השיח הישראלי. כמה התעניינות יש היום בשפה? יש המון. יחסית לגודל הקבוצה, הרי מדובר בסך הכל באחת העדות הקטנות בישראל, 200,000 אולי, בכל ישראל, אז יחסית לגודל העדה, יש המון התעניינות. ואנשים שבעצם
היו דור שני ודור שלישי, עכשיו שהאבות שלהם הלכו לעולמם, הם פתאום חוזרים לזה, מלאי נוסטלגיה. אבל גם, נבוא נוסיף המון יוקרה. זהו, היוקרה של הסמכתטים הירושלמים. עכשיו, אם יורשה לי, אפיזודה נוספת איתו, וזה בדיוק מראה את גודלו של האיש ואת הקריזמה שלו. מלא שפה הוא ידע לכבוש כל עדה ועדה, מלא את הדתו מצד אביו הספרדים, ואת הדתו מצד אמו, את המרוקאים, ומלא את כל הציבור הישראלי. אבל פעם ארגנו איזה כנס בבלגרד, כנס הלדינו. והגענו לשם, וחשבתי בסדר, כולם התכבדו בנוכחותו של הנשיא, הוא יגיד שני משפטים, ובזה זה נגמר. ואז הוא יוצא לבמה, והוא אומר שהיה לו חבר טוב שהיה נשוי, לא, שהייתה לו מזכירה, שהייתה נשואה ליוגוסלבי, ש... שרה איזה שיר מרגש, ואז הוא מתחיל לשיר שיר, שהוא נחשב לאחד החמים והמרגשים בתולדות סרביה, ופתאום כל האולם שר איתו. אחר כך אנחנו יוצאים, וכולם ניגשים אליו, וכולם אומרים לו שלום שלום, והם לא יודעים להגיד מילה נוספת בעברית, אז או שעוברים לאנגלית או שממשיכים בסרבית, הוא אומר לי, איך הם יודעים מי אני? אז אני אומר, לא היית בחדשות, אבל אתה יודע מה? גם פה אתה יכול להיות נשיא. כי קנה את לב. כן, אז אני רוצה לשאול לסיום את חיים כהן, איך זה שהוא לא הפך להיות מנהיג מפלגת העבודה? שם הוא יכול, אתה אמרת, הוא יכול היה להיות נשיא שם, אבל אצלנו הוא היה יכול להיות אולי מנהיג מפלגת העבודה, ואולי אפילו יותר מכך. הוא היה איש, לדעתי, מדי הגון, מדי ישר. ממש תכונה מגונה, כן. מדי מחבק ומתכוון לחיבוק הזה. אני יכול לתת לך אולי אנקדוטה קטנה, כי הייתי גם מזכיר מחוז, הוא היה שוכח לפעמים להתפקד, והוא מגיעות בחירות, והוא מוצאים ששמו לא מופיע ברשימה. אז היינו צריכים להפעיל פרוטקציה, כמו שהחבר'ה אומרים, כדי לאפשר לו לבחור. אבל משהו שאולי מאפיין אותו יותר מכל דבר אחר. מטבע הדברים היו לנו הרבה מאוד שיחות, הוא התנגד בתוקף שעיתונאים ייכנסו לפרלמנט, הוא חשב שזה מקום שצריך לדבר בו לא לתקשורת, אבל אם הציק לו משהו, ואני יכול להגיד את זה עד לפני שבועיים שלושה שהייתי אצלו בבית, זה היה הנושא של הפערים החברתיים והמתחים בתוך החברה הישראלית. זה הוציא אותו מדעתו. ולא בכדי האיש זכה למעשה לתמיכה מכל הקשת הפוליטית. לא שהוא היה איש נוח, היו הרבה מאוד נושאים שהוא חלק על ראשי ממשלה, אבל ידעו לתת את הערכה ואת הביטוי של אותו איש שאומר וגם מתכוון. האיש למעשה חיבק בדברים שלו, גם את העם, גם את הפוליטיקאים, כדי להיות ראש ממשלה או כדי להיות מנהיג של מפלגת העבודה, צריך תכונות שונות ממה שיש ליצחק נבון. לצערי אני אומרת, הלוואי והייתי יכול להגיד משהו אחר, אבל הוא דמות שבלי ספק תחסר לכולנו, ובפוליטיקה יוכלו רק לבוא ולומר, הלוואי והיית יצחק נבון. חיים כהן, תודה רבה לך, דוקטור אליעזר פפו, תודה רבה גם לך.